או איך? לא, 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 אני לא יכול ללחוץ, זה דני מדבר. דובי? אתה במיוט, אני חושב, דובי. אני אעשה. מוקלט. מישהו צריך להקליט. מוקלט? כן, ריקורדים. התחיל, בסדר. נכון, הערה מצוינת וחשובה, כי הרבה מאוד ביקשו מאיתנו את ההקלטה הזו לאחר מכן. אנחנו, בארצות הברית למשל, זה עדיין שבת, וחלק מהאנשים שרצו להצטרף היום, זה קרוב מדי עבורם לשבת, אז טוב שתהיה הקלטה וזה. עכשיו אני אתחיל בשיתוף מסך, כדי שניכנס אל ההרצאה. יש לי פה כמה אתגרים טכנולוגיים, אז יש איתי את הבת שלי, שתעזור לי. אני מקווה שהכל יהיה בסדר. אוקיי. אתם רואים את ה... אתם רואים? רואים. מצוין, אוקיי. אז אנחנו נדבר היום על צלמת פולניה, כמו שדובי אמר, קתולית, לא יהודיה, בשם אגנייסקה טראצ'בסקה. קודם כל, ודובי אמר, והוא צודק, היא צלמת מוכשרת מאוד, הסיפור שלה הוא סיפור מעניין ומרתק, ואני שמח שאני יכול לספר אותו. ומעבר לכך, אתם גם, תהיה לנו, לכולנו, הזדמנות להכיר אותה היום, כי היא תצטרף מאוחר יותר, אז תוכלו לראות שהיא מעבר לכל התכונות הטובות והסיפור עצמו, היא גם אדם מקסים וחביב, ואני חושב שזה באמת כבוד גדול עבורנו, ואני מאוד שמח וגם נרגש לקראת ההצטרפות שלה בחלק הבא. אגנייסקה, כותבים באנגלית, A-G-N-I-E-S וכן הלאה, אבל אנחנו לא מבטאים את ה-G, ולכן אנחנו נאמר אגנייסקה, בשם המשפחה טראצ'בסקה, טראצ'בסקה, אגנייסקה טראצ'בסקה, בסדר? אני לא באתי, אני לא אדבר על עצמי, חברי המועדון מכירים מצד אחד, האורחים מצד שני אולי קצת פחות, אבל באתם לשמוע עליה. יש משהו אחד שאני כן רוצה להתחיל איתו ולומר, שאני חושב שהוא רלוונטי לסיפור והוא בכל אופן מעניין. אני צלם רחוב שמצלם רחוב בישראל לא מעט שנים, ובין היתר לא מעט בקהילות חרדיות, במאה שערים, בגאולה, בבני ברק, ולמרות שאני ככה יחסית די מעורה במה שקורה בישראל בכלל ובעולם החרדי במיוחד או בפרט, איכשהו עבורי וגם עבור דובי ועבור החברים במועדון, הצלמת הזו, אגנייסקה, עברה מתחת לרדאר, ולא כל כך, לא הכרנו אותה, למרות שהיא שם בינלאומי, לפחות בעשור האחרון, אנחנו כמובן ניגע בנקודות האלו, ולמרות שהיא הציגה גם בישראל בתערוכה, ממש בסוף 2019, לא מזמן, בנובמבר 2019, שעתיים בערך לפני הקורונה, אבל ממש לצערי, פשוט לא ידעתי על זה, ולכן לא הייתי שם, וזה משהו שאני מקווה שלא יחזור על עצמו בפעם הבאה, שאני יש כתציג בישראל, ואינשאללה בעולם שאחרי הקורונה גם במקומות שהיא תציג מחוץ לישראל. אז איך בכל זאת הגענו אליה? עולם ככה, כמנהגו נוהג, דברים קורים כמו שהם קורים, או כמו שהחסידים מאמינים, בזמן ובמקום שהם צריכים לקרות. חבר שלי ממוצא צרפתי, חבר שעלה לישראל מצרפת לפני כמה שנים, שלח אליי את הלינק לאתר של אגנייסקה. את הלינק הזה הוא קיבל מחבר אחר שלו מצרפת. והחבר שלי שיודע שאני מצלם חרדים, חשב שזה יכול לעניין אותי, הוא שלח לי ואמר לי, יש כאן מישהו שמצלם את חרדים, אתה מצלם חרדים, אולי זה יעניין אותך. ואני לא נכנסתי לזה מיד, כי אתם יודעים איך זה החיים עצמם ועסוקים, ויש הרבה דברים להתעסק איתם, אבל כשהגיע הזמן ונכנסתי ללינק, התחלתי לראות את התמונות ואמרתי, רגע אחד, וואו, זה לא משהו רגיל, יש פה סיפור שצריך להתעסק איתו. וככה הסיפור הזה והשמועה על הצלמת הפולניה שמצלמת חרדים הגיע אליי, כל דבר בזמנו ואיתו, ונפתח בפניי עולם מרתק שאני מאוד שמח לספר לכם היום עליו, זה הסיפור של אגנייסקה. סיפור על צלמת פולניה, כמו שאמרנו, לא יהודיה, קתולית, אני חושב שראיתם את התמונות, נראית כמו טופ מודל, אני ככה משתמש במילים שהן אולי לא פוליטיקלי קורקט, אבל בכל אופן, עם הקשר, אני לא סתם אומר, היא אירופאית, היא ארית, היא בלונדינית, היא נטועה מאוד בתוך התרבות ובתוך ההוויה הפולנית,
עם קריירה עשירה שהיא באה איתה אל תוך המפגש הזה עם העולם הזה החסידי, היא באה מרקע אחר לחלוטין שעוד מעט נדבר עליו, אבל מתוך כל הרצף הזה שממנו היא מגיעה, דווקא כשהיא עומדת מול חסידים, חרדים, יהודים, חורים, שמשתתחים על קברי צדיקים בפולין, היא מרגישה במילים שלה, כמו שהיא מתארת, שזה הרגע שבו היא חזרה הביתה. מאותו הרגע שהיא פגשה את העולם החרדי, היא מקדישה אליו את חייה, היא מצלמת בעיקר חרדים, היא אומרת שוב במילים שלה שיש סיבה כמעט נבואית לעבודה שלה, היא מגדירה את העבודה שלה כתיעוד חי של כישלון המשימה הסתנית של אדולף היטלר, ולא פחות. מילה אחת נוספת בגלל הפורום הזה שלנו שהוא בעיקרו ובבסיסו מועדון הצילום, ודובי אמר בהתחלה שאנחנו כל שבועיים נפגשים כאן כדי לדבר על הצלמים האיקונים הגדולים והחשובים ביותר בתולדות האנושות, בוודאי במאה השנים האחרונות, אנרי קרטיה ברסון, אנסל אדמס, ויויאן מאייר, רוברט פרנק, ג'ואל מאירוביץ', אגנייסקה היא קצת שונה מהצלמים האיקונים האלו שאנחנו מסקרים במועדון, במובן הזה שהיא באמת לא מתפרסמת בזכות סגנון צילום מוגדר, מובחן, היא לא פורצת דרך מבחינה טכנית או סגנונית באופן מסוים ספציפי, היא מגיעה למעמד בינלאומי שאני אדבר עליו עוד מעט, היא מגיעה אלינו בזכות רבה לדבר עליה במועדון שלנו, בזכות מושא הצילום שלה, בזכות יכולת בלתי רגילה, א', לחדור לקהילה סגורה כמעט לחלוטין, אנחנו יודעים כמה קשה לצלם חרדים, והיא אישה, והיא לא יהודיה, והיא עושה את זה, והיא מעמיקה ונכנסת לתוך תוכה של קהילה אינטימית מאוד וסגורה לחלוטין. הטוטל דדיקיישן שלה למושא הצילום שלה, היא עושה את זה כפרויקט חיים, ומעל הכל, כאמור, כישרון בלתי רגיל ועין רגישה לסיפורים יוצאים מן הכלל, ואנחנו כמובן נראה את הדבר הזה עוד מעט, ולכן, בזכות לחלוטין, אנחנו מדברים היום על אגנייסקה, ובואו נצלול קצת להכיר אותה ולהבין את הרקע ואיך הגענו, ואיך היא הגיעה למה שהיא עשתה. אז אגנייסקה נולדה ב-1969 במרץ, כלומר היא היום כבת 51, היא נולדה בקרקוב, בפולין, היא גרה בקרקוב עד היום. המשפחה, משפחה קתולית, אגנייסקה קתולית, אבל המשפחה לא הייתה משפחה דתית. לא היו סממנים דתיים, למעשה, להפך, ככל שהזמן עבר, איזה שהם סממנים שעוד היו קשורים לדת, הלכו ונעלמו, אגנייסקה עוד התרחקה מהם. במאמר מופגר, אני אומר שאחרי החשיפה לעולם החסידי היהודי, דווקא, היא מתקרבת מחדש אל הדת, אני לא חושב, ככל הידוע לי, היא תהיה פה, אז אפשר יהיה לשאול אותה, אבל אני לא חושב שהיא הולכת להתגייר, אני חושב שכמו שהיא מתארת את זה, היא מקבלת כתפיסת עולם וכדרך חיים שיש כוח עליון מעלינו, במובן הזה היא מתקרבת יותר לדת. לא מצאתי בשום מקום איזה שהן אינדיקציות למשהו חריג או בולט או מיוחד בילדות שלה, כלומר הילדות היא ילדות סטנדרטית, נורמטיבית, פולנית, אירופאית כאמור. היא לומדת תיאטרון ודרמה באוניברסיטה האגלונית בקרקוב, שהיא אחת האוניברסיטאות הוותיקות בעולם. השנייה הכי ותיקה, אם אני לא טועה, באירופה, כבר מ-1364. לפרט הטריוויה הזה, אולי יש, אולי אין משמעות, אבל יכול להיות שזה מסביר במעט את החיבור העמוק, ועוד מעט תראו כמה עמוק שיש לאגנייסקה עם היסטוריה בכלל, והיסטוריה פולנית בפרט. ועוד משהו על האופי ועל הנפש הסקרנית של אגנייסקה והרצון שלה לפרוץ דרכים, להגיע רחוק, לנסות דברים. כבר בגיל 20, מקימה סטודיו בקרקוב בשם לארגו, לא סטודיו לצילום סטילס, סטודיו לצילום סרטים, והופכת להיות מפיקת סרטים עצמאית. הקריירה של אגנייסקה ב-15 השנים הבאות, עיקר העבודה שלה עד גיל 35, היא בהפקת סרטים שכמעט כולם, למעלה מ-40 סרטים באורך מלא ולמעלה מ-100 תוכניות טלוויזיה שונות, וכמעט כולם או כולם עוסקים בהיסטוריה פולנית, בתרבות ובפוליטיקה. אלה הנושאים שמעניינים אותה ובזה היא מתעסקת. היא מאוד גאה ומדברת על כך שחלק מהסרטים שלה הם היום קלאסיקות בז'אנר של הפילמוגרפיה התיעודית הפולנית, והיא ממותגת כמפיקת סרטים
איכותית בפולין. כמו שאמרנו, מאוד מאוד נטועה בתוך ההוויה הפולנית. זה מה שאגנייסקה עושה 15 שנים. עד ש... ולפני שאני אספר לכם עד ש... אני רוצה שנשמע את זה דווקא בקול שלה. יש לי פה אתגר טכנולוגי ראשון, אז בואו נראה איך שזה עובד, כי אני רוצה שתשמעו את אגנייסקה מדברת לכמה שניות. רגע. עוד שנייה אחת. אוקיי. אתם רואים את את רואים את אגנייסקה כרגע? רואים את זה, רק תשמע. תתחילי, תתחילי. So, as an adult person, who was a film producer, very successful film producer, I had to say, I made over 100 TV programs and over 40 full-length documentaries about Polish history and art. All of a sudden, I faced the groups of Hasidim who in the 90s, after the communists failed, started to visit Poland. Of course, they weren't tourists. They didn't come here to visit Royal Castle or some picturesque lake or the sea. שלנו, הזום הזה, זה אתגר טכנולוגי לא פשוט. לא, לא, לא זה. תחזרי. עוד שנייה. עוד שנייה. זה. זהו. אוקיי, אז עד ש, כמו שהבנתם, אגנייסקה פוגשת את העולם החסידי. איך זה קורה? איך זה קורה? לפני 15, כבר 16 שנים, אני עובר שקף, חברה של אגנייסקה מזהה תופעה הולכת וגוברת בפולין של קבוצות של יהודים חרדים חסידים שמגיעים לפולין למקומות שנחשבו בעבר קדושים עבור היהודים, מקומות שבחלקם חרבים, בחלקם יש או אין בכלל משהו לציין, אבל אנחנו יודעים שהיה שם משהו, בתי קברות, הרבה מאוד בתי קברות, הם באים אל הקברים של הצדיקים, הם משתתחים עליהם, הם עושים משהו, הם לא כל כך ידע מה כמובן. החברה חשבה שבתור צלמת אגנייסקה יכולה להתעניין בתופעה הזו, והציעה לה לנסוע לעיירה בשם ליז'נסק. שם היא ידעה שאגנייסקה תוכל לפגוש קבוצה של חסידים, שאמורה להגיע לאיזושהי תפילה בקבר של רבי אלימלך. אנחנו כבר מבינים שאגנייסקה מסוג האנשים שהנפש הסקרנית שלהם לוקחת אותה לכל מיני מקומות, היא מרימה את הכפפה, היא נוסעת 4 שעות, אנחנו במועדון מכירים את זה, אנחנו לפעמים מתלבטים, ניסוע שעתיים, ניסוע 3 שעות, זה כבר ארוך, זה כבר יום צילומים שלם, ואנחנו עושים את זה כמועדון. היא לקחה את עצמה ברכב ונסעה לבד, 4 שעות לבית הקברות של ליז'נסק, בגשם שוטף, היא רואה שם אדם אחד, שחור, עטוי שחורים, הוא עניין אותה, אז היא עקפה אחריו פנימה לתוך בית הקברות, ושם היא נחשפה בפעם הראשונה לעשרות חסידים שעומדים מסביב לקבר ומתפללים. שוב, התיאור של אגנייסקה את הרגע הזה מספר שהוא הימם אותה, הוא נגע בה, היא הרגישה חיבור, היא מספרת שהיא ממש הרגישה שהיא יודעת את מילות התפילה, למרות שהם דיברו בשפה שהיא לא הבינה. היא הרגישה שזה חלק חסר בפאזל של ההיסטוריה של העם ושל המדינה שלה. זה דברים גדולים וכבדים. שם מתחיל המסע של אגנייסקה בעולם החרדי. בשנים הראשונות אגנייסקה מתעדת בעיקר את החסידים שמגיעים לבתי הקברות בפולין. היא עוברת מבית קברות אחד לשני, היא נוסעת גם לשאריות של העיירות, לשטטלים הישנים שהיו ונחרבו ואינם עוד. היא פוגשת את קבוצות החסידים האלו כשהן באות לקיים את המנהג שלהם, שבאמת הלך וגבר לאורך 2 העשורים האחרונים בפולין, של השתתחות על קברי צדיקים. אבל היא מבינה בנקודה מסוימת של הזמן, שהיא פוגשת את החסידים היהודים האלו ברגע בזמן, בנקודה בזמן שהיא מאוד ספציפית בחיים שלהם, ובמרקם הגדול של הדברים שהם עושים. פרק של 48 שעות, הם במצב נפשי מסוים, הם באיזושהי התעלות רוחנית, הם באים לעשות מסע לפולין, זה לא הכל. יש הרבה מעבר, והיא רוצה לדעת יותר, היא רוצה לספוג יותר מהחוויה של העולם היהודי. אז היא מחליטה לצאת
מפולין בפעם הראשונה, היא יצאה כמובן מפולין לפני כן, אבל לצאת מפולין למטרה של צילום חרדים יהודים. והמקום הראשון שהיא בוחרת לצלם בו, מפתיע או לא, הוא שכונת מאה שערים בירושלים. מה שהיא מתארת כמקום הכי אקסטרים שהיא יכולה הייתה לבחור בו, אנחנו מבינים בתור אנשים שהיו במאה שערים. היא מספרת שהתחושה שלה בביקור הראשון שלה בשכונה היה שהיא חזרה אל המאה ה-19 בפולין. הצילום כאן מצד ימין שאנחנו רואים כבר צולם במאה שערים. והאנקדוטה מעניינת בנוגע לביקור הראשון שלה במאה שערים, היא מבלה את השבת הראשונה שלה בירושלים אצל המשפחה של קרויס, משפחת קרויס, אולי חלקכם מכירים, ומי שלא אני אספר רק במילה, יואליש קרויס הוא הקמבץ של העדה החרדית, של נטורי קרתא בירושלים במאה שערים, החבר'ה הכי קיצוניים, הכי אנטי-ציוניים. אבל מה שיותר מעניין ורלוונטי לסיפור כרגע, היא שבתקופה שבה אגנייהשקה מגיעה אל משפחת קרויס, למשפחה יש 16 ילדים, אוקיי? כלומר, קרי 18 נפשות בבית. אבל המשפחה חיה בדירה של שני חדרים במאה שערים. 7 ילדים ישנים בחדר הקטן, 9 ילדים ושני ההורים בחדר הגדול. אבל אין מספיק מקום לכל המיטות. אז כל מיטה מאכלסת 2 ילדים. כל 2 ישנים במיטה. ועדיין אין מספיק מקום בחדרים, לכן הם ישנים במשמרות. הילדים ישנים כמה שעות, קמים עם ילדים אחרים וישנים ומחליפים אותם. אלו תנאי החיים. ואל המקום הזה אתם יכולים לתאר לעצמכם שהוא קצת שונה ממה שמכירה הבחורה האירופאית הזו שבאה מפולין. אל המקום הזה היא נכנסת, אבל זה לא מפחיד אותה. זה מרתק אותה, זה מעניין אותה, והיא נשארת כל השבת, והיא חוזרת למאה שערים הרבה מאוד פעמים. אני יכול להגיד לכם שרק בשבוע שעבר אני עוקב בתקופה האחרונה אחרי הדף של אגנייהשקה בפייסבוק, בשבוע שעבר, בסוף השבוע הקודם, היא פרסמה תמונה ממאה שערים, והיא כתבה שלכל אדם יש את המקום בעולם שהוא תמיד מתגעגע אליו ורוצה לחזור אליו, ומאה שערים היה המקום שהיא ציינה. היא לא יכולה עכשיו לחזור כמובן, בגלל הקורונה, אבל היא עוד תחזור. מה שאגנייהשקה מגלה בצילומים שלה בירושלים, בבני ברק, וגם במקומות אחרים, כי היא מגיעה גם לריכוזים היהודיים הגדולים בניו יורק, בברוקלין, בבורו פארק, בלונדון, באנטוורפן, היא מגלה עולם חי ותוסס, עם מתח. כי מבחוץ זה נכון, הוא נראה כפוף ועומד בזמן, ואנשים שומרים על המסורות המאוד עתיקות. אבל באותו זמן, יש צורך קיומי להתמודד עם קדמה ועם מודרנה. זה יוצר מתח שבעיניה הוא מרתק במיוחד, והיא מחפשת לתעד אותו במצלמה שלה. היא עושה מאמץ גדול להבין את האוכלוסייה הזו, להבין איך לדבר איתם, להבין מה מותר לה, מה אסור לה. תארו לעצמכם, שבו בנפשכם, לא כל אחד היה יכול או רוצה להשקיע כל כך הרבה. היא לומדת, היא לוקחת קורסים, היא קוראת ולומדת גמרא, קבלה, הלכה. היא רוצה לדעת מה הם האמונות שלהם, מה הקודים על פיהם הקהילה הזו מתנהלת. את כל החוויות האלה אני שוב אומר, וזרקתי על זה מילה מקודם, היא עושה לבד. עולם כל כך שונה וכל כך סגור, אנחנו במועדון מכירים את זה, אבל אנחנו עושים את זה ביחד. היום אני מסתובב לבד בעולם החרדי, אבל ההתחלה, בטח בהתחלה, עשינו את זה ביחד במועדון. אני יש כאן נוסעת לבד לכל המקומות האלה. זה מייצר, בנוסף לכל הדברים שאנחנו יכולים להבין, והמשמעויות זה מייצר חוסר, חסך מסוים. בשלב מסוים, ברגע מסוים בזמן, היא מכירה זוג חסידים אמריקאים שעובדים בפולין בשחזור של מבנים ביודאיקה היהודית, דוביד ונומי סינגר, זוג יהודי שההיכרות ביניהם הופכת לחברות קרובה, ומה שהם מספקים לה זה מימד רחב הרבה יותר שבאמת היה חסר לה מכל השנים שהיא עבדה לבד, כמויות עצומות של ידע ומידע שבעצם יוצקים משמעות לתוך הצילום שלה. הצילום שלה הופך לאט לאט לפחות ופחות עיוור, כי עכשיו היא לא מצלמת חרדים כחרדים בלבד, היא מצלמת אותם מתוך חיבורים לעבר, להיסטוריה, לחשיבות ולמשמעות של המקומות והתקסים שהם עושים בתוך התייחסות למנהגים שלהם. במילה אישית, במאמר מוסגר, כתבתי כאן ואני אומר שזאת התפתחות שמזכירה לי את ההתפתחות שאני עברתי בפרויקט האישי שלי, של רב הדומה, עם כל הצניעות, כמובן התפתחות בכיוונים אחרים, לא מתיימר, אבל אני אומר שעצם ההתפתחות
וההכנסה של משמעות לתוך הצילום משנה את הצילום. וזה משהו שמאוד מעניין, לפחות עבורי, לשים לב אליו ולשים עליו את האצבע. שנת 2014, אגנישקה מצלמת זוג בחתונה במאה שערים. הרגע שאנחנו רואים כאן הוא רגע של הייחוד, זה רגע אחרי החופה. אגנישקה מספרת, ואנחנו לא מופתעים, אנחנו יודעים איך זה במאה שערים. סביבה לחוצה מאוד, מאוד קשה לצילום. צפיפות בלתי סבירה. היא חושבת שהייתה לה שנייה אחת בודדת לצלם, וזה מה שהיא צילמה. היא מחליטה להגיש את התמונה הזאת לתחרות צילום עולמית של National Geographic, למרות שאגנישקה אומרת בצניעות שהיא לא טובה בלשלוח תמונות לתחרויות, היא לא שולחת בדרך כלל, אבל התחשק לה והיא חשבה לשלוח את התמונה הזו. עשרות אלפי תמונות כמובן נשלחו לתחרות באותה שנה, ואגנישקה אומרת שהיא יודעת שבנשיונל ג'אוגרפיק בדרך כלל מצלמים, מציגים תמונות של פלאי טבע, צונאמי, טורנדו, אבל אני ראיתי, היא אומרת, אני ראיתי בחדר שם טורנדו של רגשות, והיא קיוותה שגם השופטים יראו את זה. והם ראו. הצילום הזה זיקה את אגנישקה במקום שני עולמי בתחרות העולמית כאמור של National Geographic, מתוך עשרות רבות של אלפי צילומים שנשלחו באותה שנה. קראתי את הנימוקים של דברי השופטים, ואחד מהם ממש קפץ לי, ורציתי לשתף אתכם בציטוט הזה, אני תרגמתי אותו לעברית. שוב, בהתייחסות לרב הדומה שלי, אני אקריא, בהסתכלותי על התמונה, אי אפשר שלא לחשוב על טבע האהבה והנישואים ברחבי העולם. לפנינו סצנה שבמקומות רבים בעולם יכולה להתחלף בדייט ראשון של זוג צעירים, וכן הלאה וכן הלאה. אבל רחבי העולם, סצנה שבמקומות רבים בעולם יכולה להתחלף בדייט ראשון של זוג צעירים, זה לא רב הדומה. קצת עוד על אגנישקה. אגנישקה עם בת יחידה, ההורים שלה נפטרו לפני שני עשורים. אולי לכן היא אומרת ומתארת שוב במילותיה שלה שהיום היא רואה בחסידים את המשפחה שלה. יותר ממשפחה בדם, כי זו משפחה מבחירה, היא בוחרת, היא מבלה את השבתות שלה עם החסידים החברים שלה, כמובן את השמחות, כמובן את החגים, היא מרבה לנסוע לריכוזים חרדיים בחגים ברחבי העולם. היא מספרת שהתמסרה כל כך לתיעוד ולהשתתפות פעילה בחיים, שבמידה רבה היא זונחת את הצרכים האישיים שלה, היא כבר זנחה את הקולנוע. אמרתי שהיא הייתה צלמת, לא צלמת, מפיקת סרטים עצמאית נחשבת בפולין עד גיל 35, היא זנחה את זה, היא זנחה את הפרנסה במובנים רבים, היא מתארת ואומרת בעיניים פקוחות שהמשימה שלה היא משימה כמעט התאבדותית, אבל היא רואה שכר במה שהיא עושה במקומות אחרים, היא נמצאת באירועים מפעימים, היא מרגישה שייכות והיא מרגישה שינוי מהותי בחיים שלה. צריך לומר ואולי להסביר, אגנישקה רואה במנהג החסידי, כמו שהיא מתארת, שני שלבים שעוברים עליהם ועוברים גם עליה, מסע וגשר. המסע שעוברים החסידים בדרך אל המקומות הקדושים בפולין, הם עוברים מסע ממקומות המוצא שלהם, בין אם זה בישראל או בניו יורק או באנטוורפן, הם נוסעים, הם מכינים המסע דרוש להם כדי להכין את נפשם לקראת האירוע ולקראת ההתעלות הרוחנית. והיא עוברת את אותו מסע, היא נוסעת למקומות רחוקים, היא מחכה, היא ממתינה, המתנות ארוכות, לפעמים בקור, בשלג, היא מתארת מצבים שבהם היא המתינה ימים שלמים, באחד המקומות היא סיפרה שהיא המתינה יומיים ארוכים ומלאים לאירוע שבסופו של דבר לא נתנו לה להיכנס, יש הרבה אכזבות, הרבה מאוד פעמים בכל אופן, ואנחנו יודעים איך זה בעולם החרדי, לא נתנו לה לצלם, שיעור גדול מאוד בסבלנות ובמסע שהיא עוברת בדרך, לצילום של האירועים שהיא מתעדת, וגשר, הגשר מאוד חשוב. בגלל זה אולי היא מרגישה איזושהי הרמוניה ומשיכה לצילום בבתי קברות, ויש לה סדרות ארוכות של צילומים בבתי קברות. שם היא מרגישה איזשהו קשר לחיים שלמים שהושלמו ואינם עוד. אנחנו יודעים שבפולין היו 3.5 מיליון יהודים. ההיסטוריה היהודית היא ארוכת שנים, 1,000 שנים ויותר, היהודים היו חלק מהותי, בהיסטוריה ובתרבות הפולנית, וזה הכל נגדע באחת במלחמת העולם השנייה. אגנישקה מרגישה שהיא היום, דרך הצילום שלה, מגשרת את היום, את התקופה שלנו היום, אל הדברים הלאומיים והפרטיים שלה שעבדו במלחמת העולם, והיא יודעת משהו על ההיסטוריה
ועל מה שהיה, דיברנו בהתחלת הדרך על כמה היא התעסקה בהיסטוריה במשך כל הקריירה שלה. לכל המסע הזה שאנישקה עוברת בתיעוד של החרדים, בבתי קברות, בעיקר היא מייחסת ברכה. קודם כל צריך להבין, החסידים באים אל בתי הקברות ואל קברי הצדיקים, מכיוון שהם מאמינים לפי האמונה החסידית, שרוח הצדיק עדיין נמצאת במקום שבו קבורות עצמותיו. והוא רוצה ומחפש לתת להם ברכה, ולכן הם באים לשם כדי לקבל ממנה את הברכה. והיא, בתורה, רואה ברכה במסע הצילומי שלה בדיוק באותה מידה, ברכה למען עצמה, ולא פחות מזה גם למען עמה. לכן לספר הראשון שלה, ובעקבותיו התערוכה הגדולה הראשונה שלה בנושא חרדים, בניו יורק, כבר ב-2009, היא קוראת ברכה. עכשיו אני אראה לכם, רגע, משהו על הברכה. רגע, צריך לפתוח את זה, את הקובץ. עוד רגע. שנייה, תני רגע. צרות של זום. קצת אני אשכה. תעשי סטופ שייר. עוד שנייה, חברים. תפתחי את זה. לא משנה. ברכה פה. זה עכשיו את יכולה לעשות את השיר. מוכנים? הנה זה מתחיל. זהו, אז זו הייתה התערוכה הראשונה של אנישקה אחרי הפרסום של הספר הראשון שלה בשם ברכה, ואחרי 2009 ועד היום ספרתי 17 מיקומים שונים במועדים שונים שאנישקה מציגה על הבמות החשובות ביותר בעולם, תערוכות צילום שקשורות בחרדים, הרבה בפולין כמו שאפשר לראות, אבל גם בפריז, באיסטנבול, וכאמור גם תערוכה אחת שפספסתי לצערי הרב מאוד בבר אילן, בישראל בנובמבר 2019. על הבמות החשובות ביותר בעולם, אנשים באים לראות את הצילומים של אנישקה, לשמוע אותה ולדבר איתה, והיא מגיעה למעמד עולמי. הנושא מעניין, בסופו של דבר מסתבר שיש לו ביקוש, וחוץ מזה שהיא עושה עבודה טובה, אז תמיד מעניין לראות. חשבתי שיעניין אותנו גם בתור צלמים וגם לשאר האורחים ללמוד קצת על העבודה שלה, על שיטות העבודה שלה ועל סוגיות אתיות שהיא מתמודדת איתן.
אנישקה מצלמת בקנון 5D מארק 3. אנחנו בתור צלמים מכירים את השיחות הרגילות על קנוניסטים או ניקוניסטים, היום אנחנו מכירים את העבודה של צלמים עם סוני ופוג'י, אבל אנישקה מצלמת בקנון, מצלמה טובה ללא ספק, מצלמה לא זולה. מעניין יותר היא העובדה שהיא לא למדה אף פעם צילום באופן מסודר, אפילו לא קורסים, לא סדנאות, לא אימון משום סוג שהוא. את ההתנסויות הראשונות שלה היא רוכשת בתקופה שבה היא הייתה מפיקת סרטים. היא פשוט אהבה ונהגה לצלם את השחקנים שלה על הסט. לאט לאט היא פיתחה שיטות והרגלי צילומי של עצמה, וככה לימדה את עצמה. אנחנו יודעים שהיא אישה קתולית ולא יהודייה, יש לזה חסרונות כשאנחנו מדברים על צילום בעולם היהודי, זה ברור, אנחנו מבינים את זה, אנחנו יודעים כמה קשה גם לגבר יהודי לצלם חרדים, אז על אחת כמה וכמה לאישה לא יהודייה. היא גם לא יכולה לא להתבלט. למשל, אני, כשאני מצלם היום בעולם החרדי, אני לא מסתתר ולא לא מתחפש, כן? אבל אני כן, דרך הכבוד הבסיסי, כשאני לובש מכנס שחור וחולצה לבנה וחובש כיפה, אז אני אולי, לא, אף אחד לא חושד בי שאני חרדי, אבל אני כן הולך קצת לאיבוד בקהל. אני אישקה לא יכולה ללכת לאיבוד בקהל. זה שהיא לא יהודיה זה יתרון. זה בדיוק הסעיף השני. העובדה שהיא לא יהודיה, היא גם מדברת על זה עם איזושהי תובנה שהגיעה אליה אחרי כל כך הרבה שנים, יש לזה יתרון. החסידים בסופו של דבר כל כך רחוקים ממנה מצד אחד, שהם קרובים אליה מצד שני, היא לא מפריעה להם, היא לא מאיימת עליהם, הם מרגישים די בנוחות בסביבתה, לפי התיאור שלה. היא הגיעה למסקנה שלו היא הייתה יהודיה, ואפילו גבר יהודי, היה לה יותר קשה לצלם חרדים. זה כנראה נכון, אחרת קשה להסביר את זה. אחרי כל כך הרבה שנים, היא אומרת שלצלם חרדים, it's easier but never easy. אנחנו גם, זה גם משהו שאנחנו יכולים להתחבר אליו. אנחנו מבינים שאנחנו אחרי הרבה שנים בעצמנו יודעים יותר טוב מה לעשות ומה לא לעשות, ואיפה אפשר להתקרב ואיפה אי אפשר להתקרב, אבל זה אף פעם לא קל באמת. יש רגישות ויש בעיות, ולאנישקה היו הרבה אכזבות, והרבה rejections בצילומים החרדים, ככה ש-it's never easy. שאלתי את אנישקה, איך היא מגדירה את הצילום שלה? התשובה שלה, שמאוד אהבתי, מתארת בעיניי בצורה טובה מאוד את הצילום, לכן אני מביא את התשובה מילה במילה. My photography is about real, intense people's emotions. Special, out of standard moments, documentary, authenticity, spirituality. זה בדיוק זה, היא מצלמת רגעים לא סטנדרטיים, מלאים ברגש, אותנטיים לחלוטין, מלאים ברוחניות, כמו הרגע הזה שאנחנו רואים כאן, לא כל אחד יכול היה להיכנס לבית של האדמו"ר, בחנוכה, לעמוד שם איפה שהיא עומדת, ולצלם את הצילום הזה. שתי תופעות ששמתי לב לגביהן בצילומים של אנישקה, ולכן הבאתי איתי לכאן את שתי הדוגמאות האלו מצד ימין, צילום שמבטא או מייצג סט די גדול של תמונות שחוזרות על עצמן אצל אנישקה, אני רואה בהן הרבה מאוד רגישות לאור וצל, בקונטרסט גדול בין אור וצל, ושוב אני מזכיר, אנישקה לא לומדת, היא מלמדת את עצמה, והצילום השני שגם הוא בא לידי ביטוי בלא מעט מהצילומים של אנישקה, מבטא משהו יותר גדול ומאוד מעניין עבורנו לדעתי כצלמים, אנחנו יכולים להתחבר לזה מאוד, זה לא צילום מושלם, הפוקוס פה לא מושלם, יש פה מריחה מסוימת, אולי מגורען, אבל לפעמים כשהסיפור חזק מספיק, כשהרגש בולט מספיק, זה יותר חשוב מהאיכות הטכנית של התמונה, ואני מניח שלא מעט צלמים, ככה די אוהבו לשמוע את התובנה הזו, אבל זה משהו שאני חושב שלמדנו לראות גם בלימודים שלנו על הצלמים האיקונים הגדולים ביותר בהיסטוריה, לא תמיד והרבה פעמים, הצילומים שלהם ממש לא היו מושלמים מבחינה טכנית. כשיטת עבודה וגם כחלק מתפיסת עולם, היא לא מסתתרת, קצת דיברנו על זה, היא לא מנסה להתחפש, היא כמובן מכבדת, היא בדרך כלל לבושה בשחור, בסמלה ומכסה את השיער. אבל היא טוענת, וזה מה שחשוב ומאפשר לה לעמוד איפה שהיא עומדת, כאן, מולם, באופן הכי גלוי שיכול להיות, באמת מוכירים את העובדה שבמיוחד כקתולית זרה, היא מתייחסת בכבוד אל המסורת היהודית, כחלק מן המורשת שלה ושל עמה, החסידים במידה רבה, כנראה בכלל ממנפים את העובדה שהיא מצלמת אותם, גם הם זקוקים להכרה הזו, זה טוב גם להם.
שאלתי אותה, וזה שוב משהו שמאוד מעסיק אותי, ואתם יודעים שאני בתור מי שמצלם ועשה את הפרויקט שלי, של רב אדומי, התעסקתי הרבה בשאלה האם מותר לפרסם, לא רק לצלם, בסדר, יש את העולם של הצילום, אבל יש גם את האלמנט ואת הסגמנט של הפרסום אחרי שצילמת, אז שאלתי אותה, האם יש לך איסור מהמצולמים שלך לפרסם? הבאתי כאן חלק קטן מהתשובה של אגנייסקה, כדי לומר משהו מאוד פשוט. כשאתה מסביר כל כך הרבה, אז התשובה המאוד פשוטה ומזוקקת היא לא, אין לה אישור. אין לה אישור. היא מסבירה שהם לא, הם יודעים כי אי אפשר שלא לדעת, כי הם רואים אותה, ובכלל בתור אישה אסור לה לדבר איתם, אז איך היא תקבל אישור, וכן הלאה וכן הלאה. מה שיותר מעניין וחשוב לדעתי זה שאגנייסקה בכלל לא שואלת את המצולמים שלה, האם היא יכולה לפרסם את הצילומים שלהם. היא שואלת את עצמה. לאגנייסקה אין עניין לפגוע, והיא מאמינה שהיא באה ממקום של כבוד וממקום אוהב. היא גם מאמינה שלא רק היא רוצה לצלם את החסידים, אלא העולם רוצה שהיא תצלם אותם. החסידים זקוקים לכך, הם זקוקים להכרה מבחוץ. היא מוצאת את כל הצידוק המוסרי כלפי עצמה, ולכן מפרסמת בלי לשאול, כולל ילדים, והדבר הזה מוצג, כמו שראיתם, בכל מקום בעולם, ככל הידוע לי, אתם יכולים, אם תרצו לשאול אותה עוד מעט, היא תהיה איתנו, אני לא נתקלתי באיזושהי בעיה שהיא נתקלה בה מבחינה של פרסום צילומי אנשים. יש כאן ציטוט מעניין נוסף שמצאתי מאחד הרעיונות שהיא העניקה, ששוב נגע בי במקומות האישיים שלי, שכנראה הם בבסיס של העבודות שאני מצלם, בעבודה שלי על רב הדומה, אני מקריא, אני גאה בתמונות מאותם רגעים פשוטים, אין אוחזת תינוק בחיתולו. אני מאמינה שכדי לבטא את הפנורמה הרחבה, עליי לעסוק לא רק בשמחות הנוצצות, בנשפים ובשמלות, אלא לגעת בחיים עצמם, ברגעים האוניברסליים הקטנים. זו מהות יופיו של העולם. הפנורמה הרחבה הזו, מהות יופיו של העולם והרגעים הקטנים, הרי שוב אני חושב, זה רב הדומה. יש כאן שתי תמונות שאנחנו רואים, זו לא תמונה אחת. הרב שמסתכל בחלון מצד שמאל, והאישה, שאגב זו רחל קרויס, אשתו של יואל איש, שסיפרתי עליו ממאה שערים, אז כבר הבנתם מה התנאים, התנאים בבית קשים, 18 נפשות, היום יש אגב 18 ילדים, אז 20 נפשות בדירת שני חדרים, פאר והדר אירופאים אין שם, אבל הרגע הקטן הזה שאגנייסקה מדברת עליו, היא מלכה בתוך ביתה, זה לפחות בעיניי מהות יופיו של העולם. כשאני מסתכל על הצילומים של אגנייסקה, אחד הדברים הכי בולטים והדברים שאני הכי אוהב לראות בהם, זאת הרוח של השטטלים, העיירות הישנות היהודיות שהיו חלק מהעולם היהודי ובוודאי מהעולם הפולני 1,000 שנים ויותר לפני מלחמת העולם, ולא נמצאים היום. אגנייסקה מדברת הרבה, גם בצילום וגם ברעיונות שהיא נותנת, על החזרה של החרדים אל העבר, אל תרבות שנעלמת וחיים שהיו ואינם עוד. החרדים שאנחנו רואים כאן בצילום לא גרים במקום הזה, הם פשוט נמצאים שם כחלק מהחזרה שלהם במסע הקצר שדיברנו עליו, אל קברות הצדיקים. אבל בצילום הספציפי הזה שאגנייסקה מייצרת, היא מחיה, לפחות בעיניי, שוב, לרגע, את הרוח של השטטל מפעם. אגנייסקה מספרת על הקשר, אותו גשר שבין היום לפעם. We were taught the history of kings and knights, but never about the Jews that lived in our own country. Even when we went to Auschwitz, they spoke of the Poles that were killed there, but never mentioned that most who perished were Jews. היהודים היו חלק מהחיים בקהילות ובערים. בחלק מהערים אנחנו יודעים שהיהודים היו 30%, 40%, 50% מהקהילה המשותפת, הם היו חלק מהותי בחיים ובחברה ובקהילה, אבל אחרי מלחמת העולם ובמיינסטרים הפולני עד היום, אגנייסקה אומרת, לא אני אומר, החלק הזה של ההיסטוריה היהודית נמחק, לא קיים יותר, אגנייסקה מציגה אותו בצילומים שלה. היא מתארת את מה שהיא רואה כשהיא רואה את החסידים. I had seen those faces before with the same degree of intensity in their wide open eyes, in black and white photographs taken in pre-World War
too in Poland. היא זוכרת מהעיסוק שלה בהיסטוריה הפולנית את הקיום החסידי היהודי בתוך ההיסטוריה הפולנית. היא מנסה להחיות אותו שוב בצילומים הנוכחיים שלה. וככה בדיוק, עם הרוח הזו, נולד השם לספר חסידים הגדול של ה-Returns, שמתאר את החזרה בדיוק זו של היהודים אל המקורות, אל השורשים והמקומות הקדושים שלהם בפולין. הספר הזה, שאגנייסקה באצילות רבה, אני מספר לכם שהיא העניקה אותו לי. סליחה? אוקיי. אגנייסקה נתנה את הספר הזה עבורי לי במתנה, והיה לי כבוד גדול לקבל אותו ממנה. זה ספר עשיר וגדול וגדוש בצילומי חסידים. היא מצלמת שם את כל החסידויות, מכל הזרמים, את כל האדמו"רים, זה משהו בלתי רגיל. והוא ספר אב קרס ומאוד מאוד מרשים. ושוב, בנימה אישית, אני יכול לספר לכם שבזכות אגנייסקה, ודיברנו קצת על הגשר אל העבר, גם לי היה ריטרן משלי, כי בעצם ההכנה של המצגת הזו, מצאתי את עצמי משוחח עם אמא שלי על המשפחה הפרטית שלנו, שהמוצא שלה הוא מפולין מלפני המלחמה. היום האזור הוא שייך לאוקראינה, חבל וולין, למי שמכיר, אבל לפני המלחמה זו הייתה פולין. ואז באימא התעוררו זיכרונות ונוסטלגיה משלה, והלכה לחפש בבוידן ומצאה, ושלחה אליי תמונות שאני לא ראיתי אף פעם. והנה גם לי היה ריטרן משלי לפולין ולמשפחה והעבר והשורשים. מצד שמאל אתם רואים כאן את סבתא שלי, ומצד ימין שוב סבתא ואחותה וההורים שלה, תמונות ואנשים שלא ראיתי אף פעם. באמצע את מה שגם אמא חשבה שהוא הבית שהמשפחה גדלה. אבל אגנייסקה, שיודעת פולנית, תרגמה את המילה שכתובה שם בפנים, סקלפ, שאומרת שזו הייתה חנות. אמא לא ידעה על זה, אבל מסתבר שלמשפחה הייתה חנות. אז אולי, כמו שאומרים החסידים בדרכו של עולם, כל דבר בעיתו, גם אני זכיתי בתודה ובזכותה של אגנייסקה לאיזשהו גשר לעולם שהיה ונכחד. אז ככה, לקראת סיום רגעים אחרונים, אז עוד קצת תמונות מאגנייסקה ומהחרדים שהיא מצלמת בשנים האחרונות. האירועים הגדולים, היורצייט, סביב המועדים בשנה שהצדיקים הלכו לעולמם. אמרתי שאגנייסקה מצלמת הרבה מחוץ לפולין, היא צילמה גם בארצות הברית, אבל גם בישראל. אני צילמתי הרבה מאוד פעמים במאה שערים ובבני ברק, אבל בהילולה במירון, שם עוד לא יצא לי להיות. אגנייסקה הייתה בהילולה במירון, ושם היא צילמה את הצילום הנפלא הזה. כאן, אגנייסקה התלוותה אל משפחה, משפחת רייך, במסע הפרטי שלה לעלייה לקברות צדיקים בפולין. עוד קצת דמויות מהעולם שלה. בסופו של דבר, אומרת אגנייסקה, after years of journeying, I have accepted the Kabbalistic conviction that each one of us can help improve the world, at least just that little bit. אגנייסקה מצלמת חרדים, אבל החרדים גם קצת משפיעים עליה. אי אפשר שלא, ככל הנראה. בין היתר, כי החיים, על פי אגנייסקה, כך היא מאמינה, הם מסע. אני מסכים. המסע של החרדים, כמו שקצת דיברנו עליו, והמסע שהיא עוברת בעצמה, המסע הזה, אף פעם, אף פעם, לא נגמר. זו אגנייסקה, חברים. זו הייתה ההרצאה על אגנייסקה. דובי, אם תרצה ככה כמה מילים ברגע הזה, אם אתם רוצים קצת לדבר על זה, לשאול בשמחה רבה. ואחרי ההפסקה הקצרה שנעשה עוד מעט, אז אגנייסקה תהיה איתנו, נוכל לדבר איתה ולשמוע ממנה ישירות. כן. טוב, תודה רבה לך, דן יקר. הרצאה נהדרת, על צלמת נהדרת. מה שאני יכול להגיד מהתבוננות בצילומים שלה, זה באמת שהיא רגישה לא רק לאנשים, היא רגישה גם לאור וצל. אין, זה נכון, כמו שאתה אומר, שאני מקבל את זה שהיא לא למדה במקום מסוים, אבל הרגישות הזאת שלה לאור, צל, קומפוזיציה, וגם צבע, היא כל כך גבוהה שהיא, לפחות במה שהיא מראה, זה נראה כמו של טובי הדוקומנטריסטים שאנחנו מכירים.
נכון. יש לי, יש לי שאלות שאני לא יודע אם נספיק לשאול אותה הפעם, אבל אנחנו יודעים במועדון, מי שמגיע מאיתנו, ואנחנו גם גברים, גם נשים מגיעים לתוך הקהילות האלה פה בארץ, גם עד כמה זה קשה באמת לחדור לסיטואציות היותר אינטימיות של זה. כלומר, אנחנו ראינו פה צילומים שלא רק במקומות חיצוניים, אלא בעיקר הרשים אותי אותה תפילה של האדמור בתוך הבית שם עם מספר חסידים, שזה נכון. פשוט בלתי יאמן שהיא נמצאת שם, כי אנחנו, דן ואני, אנחנו הרבה במקומות האלה, וזה עדיין קשה להגיע לשם, וגם החברות שלנו במועדון בכלל לא זוכות להגיע לדבר הזה. וכאן נכון. זה באמת מפליא בעיניי. מה שעניין אותי באמת זה, אתה יודע, גם החברות במועדון יודעות כמה פעמים ניסינו להעלות את החברות במועדון אל היציע, אל האזור של הנשים, ולא הצלחנו. נכון. והיא נכנסת נכון. ממש לתוך הטישים, זה בלתי נתפס. או אני לא ידעתי לדוגמה על הביקור שלה פה בהילולה, במירון, אז אני יכול להבין את זה שהיא מצליחה ליצור קשרים ארוכים עם הקהילה שם, ודרך אנשי קשר להיכנס פנימה, אבל איך זה מוסבר שהיא מגיעה לתוך ההילולה של מירון, ומצלמת כזאת, זה... קודם כל, באמת אפשר לשאול אותה, אבל התשובה לזה, התשובה הפשוטה על כל פנים, אני בטוח שיש גם מעבר, התשובה הפשוטה לזה היא לא רק בקשר ארוך שנים, אלא בקשר מאוד מאוד אינטנסיבי, זאת אומרת, היא באמת חיה איתה. רמת ההיכרות שלה היא הרבה מעבר למה שאנחנו יכולים לתאר, ורמת ההיכרות שלנו עם חלק מהאנשים שם היא טובה, אבל זה לא קרוב ולא באותה ליגה למה שהיא עושה. אני ראיתי ברעיון באחד מכלי התקשורת הישראלים שחסידים שם מתארים אותה כגויה עם נפש של חסידה. זאת אומרת, היא כבר ממש חלק מהמשפחה, היא הרי אומרת את זה בעצמה, אני חלק מהמשפחה, אבל זה ברמה הזו, זאת אומרת, היא מצליחה להגיע לרמה, ודיברתי על ה-total dedication ועל ההקדשה של החיים שלה למושא הצילום שלה, זה שובר בסופו של דבר את המחסום, זה לא בחודש הראשון ואפילו לא בחמש השנים הראשונות, אבל בשלב מסוים זה כבר כל כך אינטנסיבי שהיא פשוט מצליחה לפרוץ את כל הגבולות. אני יכול להוסיף משהו בעניין הזה? ודאי, אבישי. אני מסתכל קצת בעיניים אנתרופולוגיות, יש מושג שנקרא פרספקטיבה מושגית, וזה כל עולם, לא רק העולם המקצועי ש... אנתרופולוג, או במקרה הזה צלמת, מגיעה איתו, אלא כל מערך האמונות שלה והחינוך והרקע. אני חושב שיש משהו שמקל עליה להגיע, מעבר לאינטנסיביות שהיא נמצאת ולקשרים שהיא יצרה, מקל עליה להגיע לשם, וזה לא רק העובדה שהיא לא יהודייה, אלא העובדה שהיא לא ישראלית. כי כשכולנו הולכים לצלם בעדה החרדית, ודן יודע את זה הכי טוב, בישראל זה לא רק עניין של לצלם אנשים עם מערך אמונות חסידי או אורתודוקסי, אלא בישראל זה גם עניין פוליטי. זה העניין של ישראלים נתונים לכפייה דתית, חרדים נתונים לשנאה חילונית, ומבלי לנקוט צד או עמדה כרגע, כשאנחנו הולכים לצלם שם, הם יודעים שאנחנו ישראלים חילונים, ובמודע או שלא במודע מתלוות לזה הרבה מאוד, מתלווים לזה הרבה מאוד מרכיבים שהם זרים למטרה הצילומית או התיעודית נטו. והיא באה לזה ממקום הרבה יותר נקי. יכול להיות שאם חברות המועדון יגיעו למאה שערים ולא יוציאו מילה בעברית מהפה ויגידו ויציגו את עצמן כתיירות מצרפת קתוליות, יגידו להם תפדל, בואו תיכנסו. אני משלה את עצמי קצת, אבל אני חושב שלמרכיב הזה יש משמעות. יכול להיות. נכון, דן למעשה דיבר על כך שהיא לא מהווה איום עבורם. אני חושב שלא רק שנגיד לה יותר קל מלנו, לנו יותר קל מבחור חובש כיפה סרוגה להיכנס למאה שערים. כי גם הוא אויב יותר גדול, או איום יותר גדול מאשר אנחנו, ואנחנו גם במועדון מכירים את הקשר שנוצר איתם, ועד כמה הם רוצים שיראו אותם
לא דרך התקשורת. אנחנו מכירים את זה, עד כמה הם משתפים פעולה, וכל עוד הם מרגישים בטוחים, אין להם שום בעיה עם, עם צילום, שזו סטיגמה שקיימת, אבל היא לא נכונה. זאת אומרת, אין לחרדים בעיה שיצלמו אותם, הם חוששים מאיך יראו אותם. זה נכון. נכון מאוד. עוד מישהו רוצה לשאול ככה לפני שאנחנו יוצאים להפסקה? אני רוצה להגיד משהו. כן, פלור. קודם כל שזה פשוט מדהים והמון תודה. שנית, שאני חושבת שיש משהו אצלה, ואני מסכימה, זה כמו אנתרופולוגית שמשתמשת בלהיות participant observer. זאת אומרת, היא נכנסת והיא משתתפת. והיא מתבוננת, ואז היא מצלמת. זה לא שהיא באה לצלם, זה פוזיציה לגמרי אחרת. נכון. נכון. בוודאי בשנים האחרונות, היא הרי חלק מהמשפחה, היא מצלמת בתוך הבית. בתוך הבית. ומתוך משהו שמשהו משתנה אצלה. שזה... נכון. לי יש שאלה. נכון. בבקשה. כן. אני קודם כל רציתי להגיד ממש תודה, וזה מרתק. אני רציתי לשאול אם המפגש שנוצר לה עם החרדים הוא ספציפי לזרם החסידי, או שהוא גם כולל את הזרם הליטאי המתנגדים, וכשהגיע למאה שערים, אני יודע שיש שם את שני הזרמים, איך זה התקבל, או האם זה היה איזה אישו? אז קודם כל, אני לא יודע, וזו שאלה שבהחלט אפשר לשאול אותה ממש עוד כמה דקות, אני יכול לומר ממה שאני ראיתי, קודם כל, הספר הגדול שלה, שהוא באמת, הוא ברמה של אנציקלופדיה, הוא על העולם החסידי, ולא על העולם הליטאי, וזה נכון. אני ראיתי שם את כל האדמו"רים, אבל לא ראיתי את ראשי הישיבות הליטאים, זה נכון. מה שאני לא יודע לענות עליו, זה האם היא בכלל ניסתה, או האם בכלל עניין אותה, ללכת ולהיפגש עם הליטאים. לחסידים יש סיפור שריתק אותה באופן אישי, עם החזרה הזו של הרצון להשתתח על קברות הצדיקים, והרצון לקבל ברכה מרוחו של הצדיק, זה משהו שלא תראה בעולם הליטאי, מן הסתם, ולכן אני לא יודע עד כמה היא בכלל נכנסה לפינות האלה, אבל כדי לדעת בדיוק צריך לשאול אותה. מעניין, דן, האם יצא לך בהתכתפויות איתה, להבין האם היא מודעת למורכבות, בחברה הישראלית של מקומם של החסידים, וגם האם היא מודעת למורכבות גם בפולין או באוקראינה, נגיד אפרופו כרגע הניסיון שהיה בזמן הקורונה להגיע לקבר של הרבי מברסלב. לא, רבי נחמן. רבי נחמן, סליחה. רבי נחמן. כן. רבי נחמן. כן. נכון. תראה, לגבי, זה כמובן בהפרדה, לגבי מה שקורה בפולין, היא מודעת היטב, והיא נוקטת עמדה, זאת אומרת, היא לא באיזושהי עמדה של משקיף מן הצד, אלא היא אומרת, ההיסטוריה היהודית שהייתה מאוד מהותית בחברה ולחברה הפולנית נגדעה, לא רק באופן פיזי, אלא ממש הוצאה מתוך ספרי ההיסטוריה של התרבות המודרנית. זאת אומרת, זה משהו שהוא לא מוצג במיינסטרין היומיומי הפולני, ובעיניה זה עוול. אבל וחסר, כי זה אומר, אני אומרת, בזיכרונות שלי מהילדות ומספרי ההיסטוריה, זה היה קיים, היה קיים ונעלם ולא קיים היום. אז היא עושה מאמצים להחזיר את זה, במובן הזה התשובה לשאלה היא מאוד ברורה. לגבי המורכבות בישראל, אני חושב שהיא מודעת, לפי הבנתי ולפי מה שאני חוויתי באופן ישיר ובין השורות, היא מודעת, אני לא בטוח עד כמה היא מודעת. זאת אומרת, כן נקודה שהייתי מעלה מולה, בלי להרחיב, ואני בוחר לא להרחיב מסיבותיי, אבל אני יודע שהיא מודעת למורכבות הזו בישראל. טוב, עוד שאלה אחרונה לפני שאנחנו רוצים להפסקה. רק להגיד לך, דן, תודה, זה היה מרתק. תודה רבה, בשמחה רבה, באהבה. טוב, אז קרים, אנחנו יוצאים כרגע להפסקה של כרבע שעה. תחזרו 2-3 דקות לפני 7:15. בשבע ורבע, אגנייסקה עצמה אמורה להצטרף אלינו. אני רואה שגם הנספחת תרבות של יוליה, של פולנים פה בארץ, נמצאת כבר איתנו. אז אנחנו יוצאים להפסקה של כרבע שעה, להתרעננות וחוזרים. תודה. Okay. And I want to welcome you, אגנייסקה. Hi. To our Shalom Shalom. Shalom Shalom. Shalom Shalom. No, you will say Shavua Tov. נכון.
Yes. So I welcome you to the meeting of the Betzalmeinu Club. Betzalmeinu, it's, if I will translate it, it's in our way of photography. It means in our general way, but also in our photographic way. And we are very happy and excited to have you here with us. Such a good and exciting photographer and from Poland. Some of us, our families are from Poland, me myself as well. And Dan was given a very nice lecture about you and about your work. And I would like to have it from your words, from the beginning, because he told us that you were you learned theater and yes. film producing, and yes. but we don't know how the moving from theater and film producing to being a still photography happened. How was it? How do you teach yourself? Who are the photographers that you maybe take inspiration from them, and so on. So if you can tell us, please. First of all, thank you for having me. In a break, I was trying to express how this is exciting to be a stranger in the Goya, who's bringing some awareness about the Hasidic culture and tradition all over the world. And now when I'm facing you living in Israel, being so close to, for example, to Hasidic enclaves like Masharim, Bnei Brak, and Bet Shemesh, I feel so ignorant. I mean, what am I to know what you don't? If I am living so far, I mean, in metaphor and literally. But that's true that the Hasidic photography became an essential part of my life. During the recent 12 years or even 13. It happened all of the sudden. I wasn't prepared for that. To be very honest, I didn't look for that, mostly because I had no idea about the phenomenon of Hasidim and most of all of their connection with Poland, where I'm living. It became my passion, it became my mission. That was serious. And as you said before that, for something like 20 years, I was, I need to say, pretty successful film producer. Many of long-length documentaries which I produced became a classic of Polish cinematography. I was very lucky to work with the fantastic directors, really the first row of names of Polish filmmakers. And many of those films were about the history, Polish art, that was about some splendid individuals. Many of the documentaries was about Polish and Jewish tradition or history. For example, there was such a famous film, at least in Poland, about Jewish emigration in 68, about people who were expelled from Poland in consequence of communist propaganda in 68. And it was really something which brought awareness of those several thousands of people who were forced so close to war to leave our country. But coming back to Hasidim. So I was never trained as a professional photographer. I didn't attend any course or training, or I wasn't in a school. That's true that I was making some photographs at the film set of my documentaries. So it means that more or less somehow I understood how to make a composition of the photograph. And, you know, at a certain point I bought a big camera. But the truth is that the real stuff began when I
started to use this camera as a passport to Hasidic world. Why am I telling about the camera as a passport? As you understand, the specific of Hasidim is that those communities are trying to keep very insular. So they are not really into a contact with outsiders, especially at the certain points when they are davening, when they are praying, when they are on the yahrzeit trip, because they are so concentrated on a spiritual aim that they are not really inviting anybody else from outside the herd to participate. And this is even more difficult when it comes to women, because very, very many groups who are coming to Poland, they are men only. And as you know, according to a habit, there are separate places for men and women. When women don't attend, there is no place for any woman at all. So how was I as a person who was photographer, who had this ambition to be close to everything what is happening, to show the emotions, face, eyes, how was I to explain to those people that I want to be there? Especially when I am not really allowed to talk to those people. If they don't know me, I am never the first one who starts conversation. So, but there are many other ways to present myself. And one of those ways is to have a big camera. Yes. Because at once it is evident she's a photographer. Maybe she's working for, I don't know, a local mayor, or she's a journalist, or she's, at once I have some, you know, a small chance that they will not throw me away because they understand that I'm making my work. Yes, Agnieszka? Yes? Can I ask you something? We know the situation. Most of us from the club, we go inside those places, and I wanted to ask you, maybe because you cannot speak with them, and you cannot explain what you do, maybe you go with an escort, someone of the Hasidic who knows you, and explain to them? So, first of all, I think that 95% of my journey was made only by myself. As you know, even if I know some Hasid, he's totally, totally not allowed to accompany me at the street or in any public place. Wow. Of course, he can, being kind to me, tell me, oh, you know, on Thursday in Toldos Avroham Itzok Shul, there will be a big dancing, you know, it is very hard to attend, you need to have a special ticket. Maybe you will be lucky, you will do that, so you will see something interesting. But it doesn't mean that, first of all, he will give me this ticket because he has the only one, and for sure his wife will use that. And the second thing is that none of his neighbors or people from his shul can see me in his company because I am not his wife, I am not the relative. Even if I was a relative, as let's say a sister, for example, if he met another Hasid at the street who he knows, he would say quite loudly, oh, this is my sister, let's say from Monroe, to erase any possibility that he's just schlepping with somebody, you know, who is a female, but unknown. This so is amazing. I have the feeling that there are many more, even more complicated restrictions that you can predict, especially that
when you are seeing me, I don't really look Jewish. I look Russian. I have a Slavic face, and I always was very blunt. Now I'm dark blunt, but I was, you know, like Marilyn Monroe. and you know, for me, my hair was the sign of my identification. And I am a very proud person. I'm very okay with who I am. I didn't want to hide. I didn't want to erase the intentions of approaching this world. So if I only could, I didn't cover my hair. So that was even additional obstacle. They absolutely understood that I am an outsider and I am a stranger. And still, I was expecting that they will accept me. So this is amazing. You know, I was pretty sure that after you knew some people in this community that they are escorting you and explaining because you cannot speak. Like escorting this is amazing. And now I have another question for you. Even more complicated. It is not even more complicated. I remember, for example, when I was in Oman, and that was during the Rosh Hashanah and Yom Kippur, and that was one of the hardest experiences on my Hasidic way, because it is, you know, there are many extremists which are going there. I would even call it fanatics, and it is men only, and there is no any license of tolerance if any woman appear in this company. So I had a special pass to Jewish zone, because, you know, they block the Pushkina Street and everything around Rabbi Nachman grave for the time in between Rosh Hashanah and Yom Kippur. I had a special pass because I know the organizers of the Yortzeit in Uman, Hasidim. But what they said, they told me, we will give you a pass, so you will cross the barrier of Ukrainian police and Jewish police. I mean, Jewish, whatever, security. But when we will meet you at the street, we will never give any sign that we know you. And you are left by yourself. And I am always left by myself. This is amazing. And now, I don't know. I mean, this is, you know, I was pretty determined. I was pretty determined. I was stubborn. That was not, you know, I didn't have the feeling that this is a hobby or whatever. I had a mission to do. Yes, I had a mission. It's also very brave for you. And, you know, I am pretty weird mixture of weakness and strength. For example, I am a shy person. It doesn't matter if I look or not, but I'm very shy. So especially when I approach the group of people I don't know, even if they are, let's say, my people, I have a profound problem with that, with, I don't know, saying hello, socialize. And now, can you imagine that I'm coming, for example, for your site in Radoszyc, in Poland, in Radoszyce, in the middle of the night, the cemetery is in the middle of the wood, far outside from the village. And I know that I will face the group of, let's say, 80 Satmar. And Satmar really, you know, they are strict, they are tough. And, you know, they will be in the middle of davening and concentrating and whatever, and all of a sudden they will see, you know, a Goya approaching from the gate. And apparently, first of all, she would like to stay, she would like to be close, and it will not last 1 second. Probably it will last few hours, because I am a photographer who's not making whoop, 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 and I'm leaving. Now, in opposite, I'm not making many pictures, but I'm very particular about the moment for which sometimes I can wait for quite long, because, you know, making pictures, I don't want really to present the situation. I'm trying to sneak some metaphor. I want to tell the story. So I need to have
very careful composition, which means much more than just recording of, you know, the tent was like that, and I don't know, and there were five people or six. No, it must be the whole story. And for such a decisive moment, very often you are waiting for a long time. So, you know, I need to make those people somehow be tolerant for me and somehow listen to my request. How to do that? Yeah. For example, I was coming back to the same places like Lelov, like Lizhensk, like Bobov, like Rimanov, year after year. In Lelov, I was in 12 years in a row. In January, the coldest night of the year, I was standing there 12 years in a row. Maybe in the beginning, I couldn't make anything because, of course, you know, that was cold. People were hiding in the oil and in the shul, and I was as the only one standing outside. But year after year, when people get to more or less recognize me and know me and understand what is the purpose of my coming, even if they still couldn't invite me inside, they gave me some tips. For example, they let me accompany them during the shacharit somewhere in the field, or they were milking the cow, and they told me, you know, in 5 minutes in, you know, this place, you can see something interesting. So, you know, it paid off. I was building the trust, and I was building connections. And as I said, it didn't erase the problem of being a woman and not being able to attend the most interesting moments because they were inside. But I had some other perspective, a bit from a distance, but still, you know, that was interesting. Mm-hmm. Something else that was, I would like to see, maybe you took pictures of the women? This is such a big subject. To be a photographer of Hasidim when it comes to women. Because why? Because according to a tradition, which is very strict, and this is still extremely cultivated in those hard Hasidut, is that the woman is a person who, with the moment of being married, is becoming the most important person who is looking after the family and children, but with 100% of modesty, yes, of tsnua. And this is her sacrifice for her family, for her offsprings, that somehow she resigns with all her vanity for them. And unfortunately, it includes the issue of pictures. Without her husband's permission, she will never pose. That's why I asked you, because I know that the ladies in our group in Betzalmenu tried sometimes to go up to the ladies' place. And even though I even made contact with the people in the Zionist religious, I couldn't get any permission ever to let any of my students go inside, even if it's Purim. It's you know, the Purim spiel. Thank you that you tell me what Purim is. I will send you some pictures. I will tell you that now when we are talking, when I made those
several years of research and travels, starting with nothing, no connections, no people I knew. I was just, let's say, I had the status of a tourist who is entering Masharim with a big camera and have no clue how to do that, that I will take the camera from my bag and I will start to make pictures. That was my beginning. There was, you know, there was nothing else. But now, when I come into Masharim, first of all, you know, when I'm coming to Masharim, I have the feeling that I'm coming back home. And this is crazy, but I'm feeling that this is my place. I love this place. I know that this is tough for outsiders, but I am not outsider anymore, whatever it means, because I started with the time, I started to know people and, you know, I discovered that they're just fantastic. I mean, they're so open and they're so warm. And if everything what you are seeing in Shtisel is the truth, that people protect each other. You know, they will never tell you, they have their limitations. They will never tell you, we love you. But you know what they will tell? They will ask, are you hungry? And this is their way to tell you that they care and they want you to be happy. So they will feed you. And maybe, you know, they are not so open with words, but there are some other possibilities to, you know, to show that you belong. So coming back to the point, you know, my status now after all this way is semi-outsider, semi-insider. Doesn't matter if I am in Borough Park or Williamsburg or Monroe or Masharim or Bnei Brak or Antwerp, because I know some Hasidim and very often they are long-term friends. We know each other for years. Very often I'm hosted by those families. I'm invited for Shabbos and I'm spending Hagim with them. So of course I have a lot of pictures of women because I am with those women pretty often. For example, last year I spent a month in Brooklyn, living in Borough Park, and I was at Rosh Hashanah davening in the Grand Bobov Shul. And I, for example, at Yom Kippur, I was in Bobov 45. In Borough Park, during the Kapures, I was in Machnovka, and I was in. I mean, you know, I was everywhere. You know, we know Machnovka. It's one of the communities that we know, and Rokach. What? Rokach Admor. Yeah. Because he's connected with bells. Yeah. Machnovka bells. Yeah. Right. So, you know, this is very interesting because in my new book, there will be a picture which I truly value a lot. There's one guy, I don't remember now the family name, extremely wealthy, living in England. And he's a Machnovka. Machnovka is very strict. So I was very lucky to take a part in their visit in Krynica, that was such a famous spa, Polish spa before the Second World War, where many Hasidim were coming, you know, to for rehab. And they had, this family had a hotel there, and a few years ago, they came back there and they spent all Shabbos in Krynica because they visited the cemetery. They founded the matzevot of their late ancestors. And when I was with them at the cemetery, the rain fell down. And it was totally unexpected, but I've never seen such a rain in my life. It was the wall of rain. That was, that was unbelievable. And because this is on the hill, that was so strong that we were absolutely sure that it will push us to the bottom.
I was never so wet in my life. I mean, everything was wet, including my camera and so on. But some of pictures were stunning, you know, in such a strong rain. They were still standing and they were still praying. That was very interesting. So that was additional adventure with Machnovka. And you know, such a beautiful story it is when I'm coming for such a yahrzeit, and I know that this is only a family yahrzeit, and I know that for obvious reasons, there's only a part of family coming, living now in London and in States and in Israel, which can come for this occasion. And all of a sudden I'm seeing two buses of people who very often are coming only from one person who survived. It's absolutely crazy. There's another picture which I want to show in my new book. Yes, and you can honest, share. It was very sad. By the way, Agnieszka, you can share from your, you can do a share now if you want. But I don't have those pictures prepared. Ah, okay. So you just... Sorry for that. Okay, but I will tell you about another picture which is so important for me. You know, from the very beginning of my Hasidic world, when I was revealing the Jewish history of Poland, somehow I felt that I want to stick to life, that I want to show descendants and their special attitude towards the tradition. But that was very difficult for me, for example, to travel with them to concentration camp. Somehow there is something very evil, kind of an energy in places of mass executions and concentration camps, which really don't allow me to be there for a long time. I'm just, you know, push away. It's very strong and it's very hard. It's very traumatic. But when I was making the last book, I decided that because this is about your side, I need to go to Auschwitz, because there were so many Jewish people killed there that every day there are hundreds or thousands of your side, of those people who were killed there. And I can say lucky, because I wouldn't be able to do this travel by myself, that I was accepted by one of Bobov groups, family group, coming from New York to Poland. And in their schedule, there was always also Auschwitz, because this family lost 200 relatives killed with one transport sent to Auschwitz in gas chambers. Only one person survived. The only one person among 200. And all this group was coming from this one person. And again, that was the whole bus. It was crazy. So we went to Auschwitz and we went to go to Brzezinka. They stood in front of the gas chamber and they started to say Kaddish. And I understood that, you know, in probably fourth generation, there are so many men that even this small piece of the whole family who came to Poland, this is enough to form the minyan and to say Kaddish. During that time, and in my previous book, there is this picture. During that time, I didn't know how to include this metaphor in a photograph. So I didn't make a picture looking at them. I just made a picture in a puddle where there were only reflection of those people. Ah. So. We saw that picture. Yeah. Yeah, and so this is something like a puddle, but it looks like heaven, like sky, or like hell.
because there are some leaves there and so on, and the silhouettes of those people who are davening minyan. So understanding where that was taken, it gives really extra meaning to this picture. So, Agnieszka, I would like to ask if anyone who is listening to us wants to ask you a question. I need to say that I'm very sorry because, of course, when I'm talking, I'm very chaotic because there are, you know, there were so many adventures on my way, and there are so many aspects of what I was doing and what I had to learn. That, of course, you know, there are many stories which are behind every place or every adventure or every aspect. Okay, so does anyone want? Yes, Dan. First of all, Agnieszka, let me say that preparing this presentation I just presented was very special for me. First of all, it was beautiful working with your photos, but also very teaching. I learned a lot about you, your work, your career, your motivations, work methods, and it was very important for me. So I wanted to thank you for that. Thank you made such a terrific work. That's incredible that you know I saw how focused you were on this task, and you spent so much time and effort. And I was given, you know, every 3 days I was given some other bunch of questions, so you know, I understood that somehow it is important, and you know, you elevated my soul by understanding that, you know, this is really serious feedback of my struggle, you know. It is, and I've said it in my presentation, but I'll say it once more. You gave me a present several weeks ago. Agnieszka gave me her photo album Returns as a present. It was truly a noble gesture, and I'd like to thank you again for that. You know, but also add that even Polish Culture Institute. I'm very happy that we could make it happen. Thank you. But even more, I'd like to say that I think that the most important present that you have given me and all of us is really your photography, your photos, and I really hope that there will be many, many more pictures coming from you in the years to come, and I'm really looking forward to it. You know, this is always very confusing when somebody is telling too much flattering about you, because you don't know how to behave. So let's that's true. I'll just ask something, if it's okay. The first question from the audience. I wanted to know, how is your photography about Hasidim is being reflected in Poland? How is Polish mainstream reacts to those photos? So, you know, I have the feeling that in spite of the fact that there were so many obstacles on my way, and we started to talk about that a little bit, and it wasn't easy. It was never easy. It is not easy now. It will never be. You know, I have such a philosophy that when you invest your energy, your time, your intentions, which are only decent, and there is nothing cynical in you, this is just that you understand that this is important what you are doing, and you are ready to sacrifice a lot to do that. Even if at the beginning it seems unapproachable and mission impossible, there is a moment when you start to be rewarded for your patience and for your determination. And however, all those trips, for example, to Hasidic enclaves around the world, it were pretty complicated, because every time I was going to a new place like Antwerp, like Stamford Hill, there was a glass ceiling, exactly as you were saying, that your students couldn't approach. There's always a glass ceiling because those people don't trust. This is the matter of trust.
first of all, please understand that this is not just a phobia. Those people are taught by history that every time when they start to open a little bit, something bad was happening. There were pogroms, there was Inquisition, there was Khmelnytsky, there was the Shoah. They don't have a good experiences with outside world. Of course, this is a generalization, but I would say that Hasidic world was so severely hard. For example, during the Shoah, with unbelievable numbers of people who were killed, they didn't have any chance to survive because, you know, they look like Hasidim or religious Jews. They don't really, for example, living in Poland, they don't really speak fluent Polish. They didn't have Polish friends because they were sticking to their quarters, you know, which had the status of a ghetto. They made it willingly. I'm telling about the situation from before the Second World War. So when the war came and all those restrictions, they didn't have anybody really to offer them help because first of all, that was dangerous, but in the same time, they didn't have enough connections. So we need to understand that after the war, when anybody survived, we can surely understand that he saw a hell, and he remembered that, and he transported this emotion and this message: keep their own flock for your own safety, because we almost lost everything. When you understand that, at once it teaches you to be humble in your expectations. I was never the one who was, for example, approaching the Masharim. I was standing at the street and I required that everybody was, you know, to do what I want, to pose or whatever. No, I was the guest. Nobody invited me there. So that was me who was to apply for the trust. I was making step by step, very often one step at a time. There were many travels. I was keeping coming back. You know, I was trying to people. I was recommended, but I knew that those people are observing me. If I made any false move, for example, if I made a picture and use it somehow against those people, I would be done forever. I would be done forever. So first of all, I understood that I need to be loyal. I am not the one to demand anything. I am to be happy with everything what I get, even with a small, small piece. Indeed. Because this is the only one way to make my journey meaningful, although at once I knew that it will be very long. Agnieszka, do you know if they got the book or the books? Oh yes, they do, sure. Do you get any response from them? Fantastic. I didn't, I'm extremely sorry because again, I made the story very long and I didn't answer the question. So why am I saying that I was so lucky? Because in result of all my work, I was given only very positive reviews and the feedback was, you know, mind-blowing. And this is not only from Polish audience, who by definition is pretty curious about, you know, those weird looking people, old fashioned with payas, hats, this pre-war costume at the streets. So I had many exhibitions in Poland. I mean, in every significant place like a shul, museum, Jewish culture festival,
at some point there was my exhibition returns, and every time it met with fantastic reviews and with many, many people who were truly, truly interested. But of course I was curious how Hasidim will react for the way I presented them. And I think that here I was the most lucky, because I was blessed with the reaction, as they said me, as they told to me that I show everything what is the most important for them. Neshume, emune, davening, tied to great tzaddikim, to the tradition of Alter Chaim, the way that nobody did it, including Hasidic photographers, who can enter every place, who can sit the all big rebbes on their knees, and I am to stay outside, you know? And they said that that looking at those photographs, they are seeing themselves, that this is how they would present themselves if they could. So, you know why that was so important for me? Because of course, to make such a vivid reflection of this word, I needed to learn this word. I had no clue before I started. What are Hasidic rules? What are priorities? What is hierarchy of value? What is halucha, Jewish law? I didn't have clue. So, you know, that was a long way to understand those people, to show them the way which is authentic for them. Now, I'm making a step farther, and I don't know if all my Hasidic friends will be so happy, because making my new book, I'm trying to make the standards a little bit more flexible. For example, I'm showing women. For example, I'm showing scenes which are indoor scenes, but indoors at their homes. So mother and child holding a child, or father burning his son's payas in a small bathroom. But for this, for this thing, you need to get their approval. Yes. No, first of all, they had to invite me to this bathroom. Of course. But you are right that being invited to this bathroom was much easier. That was difficult. Much easier than having a permission for showing the scene for everybody. Why? Because I'm crossing another taboo of Hasidim. Hasidim feel safe when they are shown as only part of a big organism. So more or less now, they're okay when you are making the picture of a simcha, of Hasan Sefer Torah, you know, they're in mass. They are not individuals, because nobody ever taught them to be individual. They don't feel secure when the attention is focused on them. Yes. They don't want their neighbors to discuss what this blonde Goya was doing in your bathroom when you were burning your son Pius. Who brought her there? Yes. You know, and at the end of this way, there is also something really serious. This is not only about the tradition. This is also about some restrictions. Yes. He can have a problem in the cheder of his children. Of course. So that's what I'm asking, because maybe you have great pictures that you want to share with the world. I do. And you didn't get the permission. Okay, so I will give you the example from last week of two pictures I wanted to give in my to present in my new book. And you, if you saw those pictures, you would never, ever, ever believe that anybody mind. First picture, was the picture of a Hasid
who is Einikel of one of the biggest rabbis. I was staying at his house in Stamford Hill for a week during last year's Shvius. So I was staying with this family, with him, with his wife, fantastic daughters. You know, somehow they invited me because they knew that I'm coming to Stamford Hill to make pictures to my new book. So the purpose of my travel was absolutely evident. Uh-huh. I was a photographer with camera who is coming to Stamford Hill to make some footage of London Hasidism and include it in the book. Among some other pictures, there was a picture which is extremely humble. This Hasid is standing at the corridor of his house, completely dressed up. You know, he's just standing. There's nothing controversial, nothing. He's just standing. What is the problem? That this is in his house. When I contacted him, feeling obliged somehow to tell him that I chose this picture for my new book, he told me, no way. I said, why? Tell me why. There's nothing wrong with this picture, nothing. What I'm guessing what happened, he consulted it with his wife. Uh-huh. And because that was indoors, and evidently I was inside, if that was at the street, he stood the same, he looked the same, probably that would be better because he could pretend he didn't know about it and you know, whatever, but that was inside. And he wrote to me, I'm extremely sorry, but I feel completely naked. It is too private. However, as I said, there's nothing, I mean, and I couldn't use this picture. I can't say that it was the best picture I ever made. That's not true. It was extremely humble. But why that was important for me? Because exactly, it sneaks some privacy. Because I want to, in my new book, but also in my previous one, I want to present Hasidim not as the member of the flock, not one of everybody. I want to show them as a human, the one who holds the child, who also has family, who are happy with their family and they are sitting in the armchair. Believe me or not, but you can't find many of such a private pictures of Hasidim. Because what? The standard of Hasidic photography is, first of all, what is the most important? The Rebbe. Rebbe is always in the center, well-lighted and so on. He's the most important and there are some, you know, other important figures from the Hasidus, and what Hasidic photographers also shows information: how many people were standing at Parenchas, how many people accompanied the Rebbe during the Yortzeit, right. How big and fantastic car he had when he came, for example, to Yerushalayim. How many other cars accompanied him? Why? Because it shows the power. It shows the greatness. But there is no space for the picture of a regular Hasid with, I don't know, two of his children at the sofa. It is total, I mean, what it is to be? Also, because it is connected with its nuance. We are not sharing our privacy. Our privacy is our thing. I will not allow my neighbor to watch my wife during the housework. Yes? So there are many, you know, there are many, many obstacles, but I will show you one thing. When we are talking about the photography,
Of course, I had this quite stormy days when I was thinking if I should, for example, include pictures of women, because I had such a fantastic feedback from Hasidic world after my first book, that of course nobody want to be rejected. I don't want to be rejected when it will occur that there is my second book and they will tell me, no, sorry, but there are women, we will not put your book on our coffee table anymore. And the most likely it will happen. But I will tell you what was the decisive moment. When I was in Yerushalayim last year in November, one of the Hasid, Todos Avrohom Itzok Hasid, he told me, you know what? There is a new book about Masharim. And I went to a bookshop. Yes, you are seeing that? Yes. This is Nashuma. Nishmat Yerushalayim. Yes. So, what is a Nashuma of Yerushalayim? Masharim. That's obvious. So, this book is an album of pictures made in Masharim during the recent 15 years. So, this is a fantastic document. This is a big archive of how Masharim looked over the period of the last 15 years. There are rabbanim who are not alive anymore. There are some shops which don't exist anymore. Of course, you know, there is this old masharim which is changing so rapidly now. What is the problem? When you are looking page after page at those pictures, of course, there is also some narrative, but I don't understand because this is in Hebrew. You are seeing Masharim, shul, indoors, and street, and shops. And after, let's say, 100 pages, you understand that during the recent 15 years in Masharim, there was no single woman living. Because there are no women. No women. No women. Indoors, outdoors, even the public scenes are so cleaned that you will not see any girl and any woman. So when I saw this book, and as I said, I started that this is a fantastic document, but this is not a fantastic document, this is a propaganda. Because in purpose, somebody erased the presence of half of the population, women. So I told to myself, what is the funny story? That the photographer who made that, and he made a lot of effort. There is a huge determination, time, and so on, to make all that. But still, he felt so insecure that he changed his name. This is not a real name. Because he was afraid of consequences. Even when he didn't decide to show women, but still, he was showing people who maybe are not so happy that their pictures will be in the book. What I wanted to say is that when I saw that, I thought to myself, okay, I am a woman, I am an outsider. I have tremendous respect towards this world. But when we are living in 2020, in 21st century, this is the time that we need to discuss about standards. And the standard of erasing women from Hasidic life, that's not acceptable. It's the change. At least not for me. So if my work is somehow known, and I know that in Hasidic world, thanks to many articles in Hamodia, in Ami, in Mishpacha, you know, there was a big publicity which I got in result of my first book, because everybody wrote about the phenomenon of some Goya who somehow, whatever, made this mission impossible. So maybe I have this small strength and this small power to bring awareness of equality, you know?
So I'm trying. Does anyone else want to ask questions? Yes, I have a question. Hi, good evening, Anita. Hi. You are my Facebook friend. Right. Yes, the new one. Right, I'm honored. Do you know the works of Tamar El-Or? She's an anthropologist from the Hebrew University, I think, who has done many studies on gender in the Haredi community. I've heard her name. I haven't read her books, but somebody, you know, I have such a dear friend in Poland, anthropologist Jonathan Weber, professor of Oxford University and Jagiellonian University, and his wife Connie Weber, who is the chief editor in Littman Publishing House in Oxford. And when I was discussing with them my new book, they suggested me that I should approach Tamar with the request of endorsement, because she's working in this field. That's right. That's why I thought of it. So, okay, if you know about her, then... fine. Okay. But you know, she's not the only one. There is, for example, Jessica Roda, who is making also researches on the female aspect of Hasidic world. She's she's working, I think, at the university in Canada and in New York. But those are scientists, you know, there are historians or sociologists. I am a photographer. So our work is complementary. That's right. I think I'm going to write, to Tamar El-Or. I don't know her very well, but I think I'm going to write to her and ask her if she knows about you, because she can learn a lot from your work, I think. So I'll just give her your name. She might. She might. You know what? The biggest publicity I got was in result of the picture of Kala and Hussein in Hadar Yehud in Toldozaron, in Masharim. I didn't have a clue that National Geographic has this power of promotion. That was the second prize. And after announcement, the three winner pictures were published at first pages of magazines all over the world, from New York to London, from Uganda to Spitsbergen, and that was published everywhere. Oh, I can tell you the story, because for you it might be very interesting, about changing standard of photography masharim. Okay, this is a great idea for illustration of what we are talking about. Okay, so this picture was made in Yoelish Kroy's family. He's a gatekeeper, extremely serious Hussit, one of the most influential and well-known Hasid living in Masharim, with the status of a leader, although not spiritual. He is the member of Edith Haredit. He's a gatekeeper. He is to fight for remaining Masharim as it is now, not changing any standards, not. I mean, everything is to stay like this. I became friend of his family. He has 18 children, and spend a lot of time coming to Yerushalayim, spending some Hagim. So I was invited for the chasene of his oldest son, and the picture was made exactly during that. I came especially from Poland. I made this picture, and that was the only one picture which I sent for National Geographic competition. And in spite of the fact that this picture is so humble, there are only those two newly married guys and the mother who is saluting good luck or goodbye, leaving this Hadar Yehud, shortly they will stay alone for the very first time in their life.
they are already after the chuppah, so they are married, they are wife and husband, and they will stay to the rest of their life. But they never had a chance, because that was arranged marriage, to stay alone, to talk, to share, I don't know, anything what is really private, not telling about the intimate. So this is a crucial moment, because for the very first time, when everything is done, when decision is made and they can't say no, there will be this recognition who they really are. So I had something like 2 seconds to make this picture. When I learned about the fact that it was chosen by experts of National Geographic, I called the family of Jerzy Kreuz, and I said that I was given this award. And they told me, look, this is a fantastic thing. We are so happy for you. They didn't understand that the power of this award is that the next day, the picture of Ari, the oldest son, and his kala, there will be all over Israel, all over the world, including Israel. So all of a sudden, in spite of Hasidim who are saying that they are not aware of anything what is really Hiloni, at once, Ulma Sharim knew that this picture is published on first pages of all Israeli magazines. So then our common friends with Kreuz called me, and they told me, look, there is a balagan here, because there is a big pressure of people who are approaching this family, and they're asking, what is that? What she was doing there? Who is she? Why? Did you know? Did you give her permission? And even if Kreuz family loves you and they are so happy for you, they have so many problems from the community, and especially the Kala family has such a problem that they ask you if this is possible, that somehow you can take this picture from the media in Israel. I told them, look, this is but not you can't. This is no not way. Possible. I mean, this is too late, but you have no idea how sorry I was. I was close to tears, not because I had any problems. At this point, I was absolutely sure that I will never be able to come back to Masharim. That I'm done. That was one step too far. Although, what I want to underline, that they knew that I'm making this picture, and I told them that, they said, fine. But they didn't estimate properly the promotion. Power. But this is not the end of the story. So, but I was sorry for them. I didn't want them to have any problems, because they didn't deserve, with all this kindness and friendship and sharing and caring, they didn't deserve that I brought some problems to their life. But I just, at this point, I couldn't make anything. For a week, I was a black widow. You know, there were 100 interviews I had, you know, from Japan and Wall Street Journal. And I was in grief because my beloved family was unhappy. After a week, my friends from Mashrim started to call me again. And they told me, look, it's Beseder, you can come back. I said, what? What are you talking about? This is such a balagan, and Kreuz have problems. And you know, I feel like a shit, like a schmata number one. And you are saying that everything is beseder? Luckily in Israel, things happen fast. Yes, but you know why? There was such a fantastic feedback in Israeli media of this picture that, and you know, for the very first time, all those journalists, they were not writing about us as aggressive fanatics who are making the balagan at the streets, but they were writing about the beauty of the family and of the tradition and of the first time. And you know, our rabbanim decided that what you did, that was Kiddush Hashem. So you can come back, everybody is happy now, and everybody will pose.
So it really happened. It really happened. And, you know, even when I'm looking at people who are making pictures of Hasidim now, first of all, I have the feeling that this is more and more common. Yes. That people are finding their ways to the society. I have the feeling that also Hasidim are not so resistant, and they are not so scared as they used to be. Yes. So I think that those tiny bridges built by pioneers, and I'm very happy to assume myself as one of them, is making a good work, you know, that it has a positive impact on building a vocabulary of mutual understanding. Yes. You know? So, Agnieszka, you know, good to be brave. Agnieszka, I want to thank you so much for being with us. Thank you. That was such a really, we are in the club, we are waiting for you to come to Israel next time, because we're going to ask you to meet us. I'm dreaming about Israel. You have no idea. This is, you know, I need to say that that over the last 10 years, I overdosed Israel a little bit, because every occasion I had, of course, I was flying for Hagim, to Meron, to Yerushalayim, and so on. But you know what? Now I can say that I understood, thanks to lockdown, that coming to Israel, I wasn't really even going, you know, to all those beautiful places. I was going to people, to meet them. And if I miss something really hardly and hurtfully, it is. Those are my friends, especially from Mahashorim. This is the last thought which I want to share with you, is that, and somehow I'm again replying to a lady who told me in the beginning that this is not my tradition. I think that the strict divisions between people mostly are built by themselves, you know? I don't want really to interfere in politics or what is said officially, what our politics are saying, and so on and so on. I know one thing, that if you want to communicate with another person, it is only up to you. If you truly want that, if you truly open, if you show your good intention, you know, maybe it happens, but extremely rare that it will not resonate with him. So now you are seeing me, a Goya, blonde, outsider, not speaking Hebrew, not speaking Yiddish. Everything was against, you know? And anyway, somehow it was doable. Not only because I wanted, also those people who I approached somehow wanted to communicate with me, you know? It was only due to our determination and good intentions, you know? So yeah. I think that this is a powerful lesson for all of us. There's nothing like impossible. This is only the matter how much you care and how much you give, not demanding, not expecting in the beginning anything. It will happen, it will come. You but have a great heart. Offer something, you know? Now, first you need to give, and then you wait. You wait. You have a great heart. Yeah, it will come. It will come. And thank you very much. I would like to ask Dan if he wants to say something in the end of this meeting. I know he's extremely kind, so he will say thank you. Don't ask him, no. No, it was truly a pleasure for me. It was very, very interesting, very, very important for me. As I said, it was truly a pleasure having you here with us and doing this job. And I want to thank both you and Dubi. I've told you before, and some of our guests maybe don't know, but Dubi is our teacher and mentor.
and he's leading our club for many years from the very first beginning of this club. And this is all thanks to him. So I want to thank you both, Dubi and Agnieszka. From a different cities. This is not that you are locals in the club where when there is no lockdown and no corona, you are meeting, I don't know, every week, every month. You are from all Israel? Yeah, different parts of Israel. And when we can meet, we meet usually in the club where Dubi lives. And I live in Kibbutz Harel. Kibbutz Harel is in the middle between Jerusalem and Tel Aviv. Okay. And but what Dan was saying that we usually meet, this is I think the beginning of almost the 10 year of the activities in the club. Most of the years we are going outdoors to take pictures in Hasidim, in also Mea Shearim, but also many other different groups in Israel, not only religious. And usually we go out something between 30 and 40 different places or different events a year. And then we come back to the class to make a talk about the pictures and the excitement that we had. So okay. This year the corona is a little bit different. I didn't tell you, talking about how did I start, that, you know, I was never in any school, but for a few years, something like two or three, I upload myself, I log in such an international platform where photographers from all over the world can upload one single picture per day. Everybody else could review that. And of course, I also could review their pictures. It was called Trek Earth. I don't know if it still exists, but that was extremely interesting because that was the common platform for various people, as I said, from all over the world. And it taught me so much. What taught me the most? Negative reviews. You know, people who were telling me, oh, why on those pictures, I don't know, you include this or this. I was angry, but after a while, I understood that without this hand, or I don't know, the third person, the picture would be stronger. And that was, if I thought myself something really helpful, most of all in the beginning, help from reviews of others, from sharing, from changing the ideas. That was extremely interesting, and to be honest, many of my friends, very dear friends, long-term friends with whom I still stick to somehow, they are coming from this period when I was at Trek Earth, because somehow we establish the friendships which still last. So I understand the energy you have between you, because this is educational, informative, but in the same time, you are friends. So you are friends and family. Oh, so you are so blessed. You are so blessed. Thank you again, dear Agnieszka. Da rabba for everything, and shkoyach. And that was the most beautiful beginning of a new vocht, of a new week. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very, very much, Agnieszka. Toda lekulchem, toda lecha, Dan, anak, chamud. Thank you very much. Toda. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. You know, Agnieszka, when I was a little boy, it's in Yiddish, not in Hebrew, not in Polish, but the most common sentence that I used to hear is Geishlufen. Oh, the Branot. This is in Yiddish. In Yiddish, good night. Go to sleep. Go to sleep. Yes. Good Schlufen.
Yeah. You know, I feel so disabled that I didn't manage to learn Yiddish and Hebrew. You have no idea. I would dream to be able, for example, to communicate in holy language. I'm absolutely devastated that I couldn't, but you know, nobody's perfect. Did you know a lot of words? We heard you say them. Because, you know, I'm living with those people very often, and I just hear, but it doesn't mean that I can make a conversation. I can pretend, I can make a show off that, you know, I am... Conversation doesn't have to be verbally. not really. If I really want, as I said, to communicate with Hasidim, I'm activating my emotions, and at once they understand. But this is very important to tell. We didn't talk about it. That believe me, that the fact that I am a Pole, that I am not, I don't know, from Scandinavia, from France, from Ireland, that we had a common history at this backpack we are carrying. Of good things and bad things, we understand that. But still, there was so many we had in common for hundreds of years, for 1,000 of years, that, you know, it really gives a solid basis for communication. I never had a problem with that. I never had a problem. And in contrast, it gave me those special points for the beginning, you know? I'm referring still to the lady who told me that this is not my tradition. Somehow it hurt me, but it's okay. It's okay. I will fight and I will prove that this is also mine. Thank you very much, Agnieszka. Goodbye, guys. Goodbye. Thank you. Toda lekulam, toda lechadan. Erev tov lekulam. Bye. Thank you very much. Toda, toda. Haya madhim. Toda. Bye-bye. תודה רבה.